ממלא מקום ראש העיר, קדנציה שלישית, ישעיהו לי, בבקשה. אני ישי יאיש איבגי, בן דוד ושושנה שיבדו לחיים ארוכים, נשוי לטלי ואב לירדן, כרמל וגולן, מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. אני אשתדל לקצר. תושבים יקרים, הרב אברהם ביטון, ראש העיר, חברים, חברי מועצת העיר המסיימים והמתחילים, דן ולודמיל התיכון, הנהלת המתנס ובראשם צביקה גוברי, אשתי, הוריי ושאר משפחתי האהובה. אין ספק שזה רגע מרגש עבורי לעמוד כאן בהשבעת המועצה, אפילו שזו הפעם השלישית. ראשית רציתי להגיד תודה לכל התושבים היקרים על התמיכה האדירה שהענקתם לנו, ותודה לבורא עולם על הזכות לעמוד בציפיות הציבור, וזה לא פשוט. זה אמון מלא שאומר בצורה חדה וברורה כן לעשייה, ליושר ולאחדות, ופחות לפוליטיקה ולפילוג. קיימת בליבי משאלה שנצליח לראות את האחדות הזו גם ברמת המדינה. בתחילת הדרך הבטחתי דבר אחד, כמו גם עשייה שלי, וזה לשרת אתכם. השתדלתי לעבוד עבורכם סביב השעון ולעשות את הטוב ביותר עבור העיר בה נולדתי וגדלתי. האהבה שקיבלתי מכם וממשיך לקבל תחזור אליכם גם בקדנציה הזו עם יותר מרץ ויותר ניסיון מטבע הדברים, מה שיניב עשייה מרובה בחמש השנים הבאות. אני אינטרסנט עבור העיר שלי, כי כאן נולדתי, כאן גרים משפחתי והוריי המקסימים שגידו וחינכו אותי. לכן תהיו בטוחים שאשתדל לעשות את המיטב כדי שהעיר שלנו תמשיך לפרוח ולשגשג ותמשיכו להיות גאים בה. כמו כן, אני רוצה לברך אותך, ראש העיר הישן חדש, רועי לוי, בברכת הצלחה מרובה. כמי שצמוד אליך ברוב שעות היום, אני יכול להגיד בפה מלא שאין ראש עיר כמוך שיודע לנווט את הספינה הזו בכל מזג אוויר ובהצלחה אדירה. אני מאחל לך שתמשיך להוביל את העיר שלנו ביד רמה, כפי שעשית בתקופות לא פשוטות, כמו הקורונה, רצף של בחירות ממשלה המשפיעות על העירייה במהלך המלחמה הזו ובשגרה של בין לבין. אני רוצה להודות לכל חברי מועצת העיר היוצאים על זמנכם והשקעתכם. זה לא מובן מאליו שהתנדבתם והשקעתם שעות רבות על חשבון זמן המשפחה עבור הציבור, וזה הזמן לציין באופן מיוחד את ידידי וחברי, אחד מחברי מועצת העיר היוצאים, יחיאל אדרי, שעשה זאת במשך כמה עשורים. תודה לעובדי עיריית נשר ושלוחותיה על שירות מכל הלב. אני מאחל לכל חברי מועצת העיר הנכנסים והוותיקים, הוותיקים, אדווה, פרח, דני, שגית, גיאורגי וקובי, והחברים החדשים דניאל ויואל מהעשייה שלי, פולינה, ארתור ואסף, המון בהצלחה. אתם נבחרת מצוינת עם המון אחריות על הכתפיים שלכם. הציבור נושא את עיניו אליכם, ואנחנו צריכים להחזיר לציבור ובגדול בממלכתיות ובעשייה. תודה לאשתי טלי על כך שאני יכול לדעת שכשאני כאן משרת את הציבור סביב השעון, את עומדת לצידי ודואגת לכל השאר, וזה המון המון המון. לסיום, גם הפעם לא אבטיח דבר מלבד לשרת אתכם מכל הלב, בנאמנות, בצניעות וביושר, ונתראה כרגיל בשטח תוך כדי העשייה. וכעת נברך כולנו את חיילי צה"ל וכוחות הביטחון שיחזרו לשלום יחד עם כל החטופים שלנו, ובריאות איתנה לכל הפצועים. תודה.